אני צריכה לעשות? אנחנו עושה את זה למיטה ו... תורידי את החולצה, אני כבר אעשה את השאר. אוקיי. אוקיי. אני כל כך צריכה את הטיפול הזה. וואו. הגוף שלי הוא נראה מוזנח, לא? אני נראית זוועה. לי הוא דווקא נראה ממש בסדר. כן? כן. אני מתוקעת? טוב, זה לא כזה משנה מה שאת חושבת, אני... אני יודעת שאני צריכה להוריד 5 קילו. אני לא כל כך מבינה בדברים האלה, אני רק עושה שיאצו. חמודה. הוט, תמיד יש משהו לאהוב.